טוב, אני אדבר כאן על המגזין האינטרנטי שאני עורך, יקום תרבות. אנחנו קיימים כבר 6 שנים. זה המשתה של אנשים שהקים את המגזין. אני עורך הראשי. יואב קרנגב הוא עורך השירה. יש היו כמה עורכי שירה לפניו, בהם גיורא לשם, מייסדי המגעתה, וגם דניאל עוז, ועוד אנשים. עכשיו, אנחנו ככל הנראה פרסמנו כבר יותר מאמרים ורשימות וסיפורים ושירים מכל כתב עת אחר בהיסטוריה של הספרות העברית, כבר למעלה מ-2500 פריטים, ועוד היד נטויה, כי אנחנו מפרסמים 3-4 פעמים בשבוע. עכשיו, אין טעם שאני אכנס לכל התכנים שאנחנו פרסמנו, הייתי רוצה להתמקד בפריט אחד, פריט, רשימה ושיר שפרסמנו ממש לאחרונה, שאני חושב שהוא אומר משהו לאיך שאנחנו רואים את הקשר שלנו עם הספרות העברית וההיסטוריה שלה. כי הבעיה היא, עם רוב המגזינים, כתבי העת המודפסים והאינטרנטיים, כיום שהם מפרסמים יצירות שיכולות להיות טובות או פחות טובות, הם מפרסמים לעיתים דרך כלל גם מאמרים על נקודות השירה, העמדה למשל, שאני מאוד מחבב אותו ופרסמתי לו. אלי, תרסמת לו סבב. כן. אבל בדרך כלל השירים הם עכשוויים. לא תמצא שם כמעט תמיד, חוץ מהיוצאי דופן שציינתי, של הסופרים ליוצרים של העבר. הם רוצים ליצור הווה ועתיד, אבל לא כל כך עבר. אנחנו ביקום תרבות, קודם כל אנחנו רואים את עצמנו לא רק כנציגים של עצמנו, אנחנו רואים את עצמנו כנציגים של כלל הספרות והתרבות העברית. זה אומר שאנחנו תורכים לדווח על כתבי העת האחרים שיש חוץ מאיתנו, למשל על הכתב העת הזה, למשל כתבי עת אחרים כמו דחק ואבא לאבא וגם על עמדה, ועוד כתבי עת על כולם אנחנו מדווחים ומראיינים את האורחים שלהם. אגב, בדרך כלל כתבי העת האחרים לא מתייחסים אלינו, אבל זה בסדר. אנחנו רואים את עצמנו כמרכז, והמרכז צריך לדעת מה קורה מסביבו. עכשיו, אנחנו גם חושבים שהתפקיד שלנו גם להביא אינפורמציה לקוראים לגבי העבר, אפילו העבר הרחוק. כמה קוראים ומתעניינים בזה אנחנו לא יודעים, אבל אני אתן דוגמה. לאחרונה, לפני שבוע, פרסמנו במדור השירה מאמר ופואמה בשם ימי הביניים מקרבים של אדם בשם זלמן שניאור, שפעם היה משורר עכשיו כמעט ברמה של חיים נחמן ביאליק, פעם לפני 100 שנה, והיום הוא נשכח לחלוטין, הוא היה אפילו מועמד לפרס נובל, אף אחד לא זוכר אותו היום. אנחנו ראינו מקום לפרסם אותו מחדש, גם כי הפואמה שלו לדעתנו היא עכשווית גם היום, אפוקליפטית, מדברת על העתיד שאולי מי יודע יפרוץ איזה אויב חזק לאירופה, זה רלוונטי גם היום. עכשיו, השאלה היא, אני פרסמנו את הפואמה הזאת, כמה אנשים היום באינטרנט מסוגלים לקרוא את השפה שלה, את הלשון שלה, מסוגלים להבין, להתחבר? אני לא יודע. זאת שאלה גדולה מאוד. האם בגלל זה הייתה סיבה לא לפרסם אותה? אני חושב שכן היה סיבה לפרסם אותה, בשביל אותו מיעוט, אולי מזערי, שכן יקרא, שכן יתעניין. אז בשבילו אנחנו פרסמנו אותה, כי אנחנו מניחים שקוראים אותנו אלפי אנשים. אני מאמין שאת הפואמה הזאת קראו, נכנסו לתוכה כמה? 518 עד היום. 518 זה לא מספר זניח, בכל זאת. זה עוד 518 שעכשיו יודעים מי זה זלמן שניאור. זה לא מעט. אז אני רואה שאני חושב שבכך אני תורם את תרומתי לספרות העברית, ו... מקווה שכל שאר המגזינים והאורחים שלהם כאן יתרמו גם הם בתרומתם. תודה לכם.